היי, זה הלילה הראשון שלנו בטנזניה, ואנחנו נמצאים כרגע במריבו, שזה מלון שנמצא ליד אגם, וזה מקום מהמם, זה פשוט עוצר נשימה. אנחנו נמצאים כאן בחדר, וממש מחוץ לחדר, כל החיות פשוט מטיילות ליד המרפסת שלנו. מהגנו לזברה לחזירי בר, זה פשוט מהמם. אני חייבת להגיד שפשוט חלום ילדות שלי מתגשם. אני לא מאמינה שאני פשוט חלק מתוכנית Natural Geographic. כל מה שראיתי עד היום בטלוויזיה הופך להיות היום שלי. והיום אנחנו ממשיכים הלאה לעוד ספארי. זה פשוט מהמם, האנשים כאן מהממים, האנשים כאן מאוד נחמדים ואדיבים, וכל אחד רק רוצה לרצות את האורחים, אז באמת זה מומלץ. Yeah, you see those eyelashes, huh? That also a scar on the right side. No, where the eye? Near the eye. No, the wet one, that's a fascial gland. It's a place where the elephant can, they use to sweat with. Yeah. They give it one in charge to drink? You see the water? So they dig on the sand, they get the water which is already filtered from the sand. So they drink clean water, although on the surface up here you don't see water, but once you dig down, yeah, they dig with their nose, with their trunk. This is just a one huge family, and you don't see males here, it's only females and the babies, and you can see the difference age from the smaller one to the old one. On the left side. Yeah. I can say that could be the old female or the matriarch, the leader of this group. The one on the left far, the first one, that could be the matriarch. And it's auntie, nephew, whatever. Just all the females which are supposed to remain in the family, they're here with their babies. Yeah. Look at the smaller one. How old do you think it's that? Yeah, the small one. I can say maybe it's a 1 month. אז היי, זה היום השני שלנו. הגענו מקראטו והגענו פה לשבט שנקרא חנסאבי או הבושמנים. אתם יכולים לראות, בעצם לקחו אותנו לתוך היערות שלהם כדי לצוד. צדנו יחד איתם, הם צדו עם, קודם כל הם הציגו להם את כל החניתות שלהם, הפולחנית משמשת. ועכשיו אחרי שהצדנו סנאי וכמה ציפורים, אז הם מדליקים את האש מחתיכת עץ, שהם פשוט מגלגלים עץ בעץ והם מבעירים את האש. עכשיו הוא מורט את הנוצות של הציפור שהוא צד, ואנחנו הולכים לאכול את זה. אני חייבת להגיד ש... אני מרגישה שאני בחלום, אני לא מאמינה שאני חווה את כל החוויה הזאת, את
כל התהליך הזה, ללכת איתם אחריהם, לא ממש איתם, יותר נסרחתי אחריהם, אבל למדתי בזה יפה. גם רונן, נכון שהוא לא מצטלם איתי, אבל תאמינו לי, הוא פה. הם אנשים מקסימים וחביבים, והם גם מדברים עם הרבה קליקים, ואני אבקש אחד מהם לדבר איתכם בקליק, כדי שתוכלו לשמוע. מדברים עם הקליקים, שזה מאוד נחמד ומאוד מעניין. מיוחד, שונה, זה ממש חוויה אנתרופולוגית שלא חשבתי שאני אחווה אותה. אני מרגישה כמו בגן עדן, מגשימה חלום. אז תודה. אוקיי. You come and go. Colors come easy is the color like my dream. Red, gold and green. אוקיי, אנחנו עכשיו נמצאים בשבט אחר שנקרא דאטונגה, שבט של בעצם אנשים שעובדים במלאכת יד. מה שהם עושים זה בעצם מכינים את החצים לשבט הבושמנים. הבושמנים קונים מהם את החצים, הם לוקחים את המסמר הארוך הזה והופכים אותו לנשק. הם פשוט מכינים פה, ממיסים את החומר ובעצם יוצרים את הנשק הקטלני הזה, ואז הבושמנים באים וקונים מהם את זה ומרכיבים את זה על החץ. עוד דבר שהם עושים, הם עושים את הצמידים האלה, הם מכינים פה את הצמידים, בצינור הזה הם ממיסים את החומר לתוך הצינור הזה, והם מייצרים את הצמידים האלה. הם שבט מאוד מאוד צבעוני, כמו שאתם יכולים לראות, הם בעצם מאוד אוהבים לקשט את עצמם, הם מאוד מזכירים את שבט המסאי, אבל הם לא, הם פעם היו ביחד, בגלל כנראה אי הסכמות, אי הבנות, הם נפרדו, המסאי נשארו באזור אחד, והדאטונגה עברו לאזור אחר. בדרך כלל גם הנשים נמצאות בנפרד מהגברים, הגברים פה הם יותר היצרנים, הנשים יותר עם הילדים ובמטבח. הם מכינים גם קמח תירס, הם לוקחים את התירס ועם שני אבנים מאוד חזקות וכבדות, הם בעצם טוחנים עם האבן את התירס והופכים אותו לקמח תירס ומכינים את זה בעצם המליגה. אני חייבת רגע להזכיר את החברה שהגענו איתה לפה, שזה האוטופיה ספארי. גם כשאנחנו נעבור מטנזניה לזנזיבר, שם יחכה לנו מישהו שימשיך ללוות אותנו במשך כל היום. עוד דבר מדהים זה שיש לנו צלם שמלווה אותנו לאורך כל הטיול ומתעד את הכל. זה פשוט חלום שמתגשם. תודה.
מסתכלת במשקפת על האריות. אני באמת לא יודעת איך לתאר לכם את מה שאני חווה כרגע. זה מטורף. אנחנו נמצאים במחטה של נגורוגורו, ומהבוקר, מוקדם בבוקר, ועכשיו הגענו לאזור של האריות. הם פשוט מהממים. הם פשוט, איך אומרים? גורג'ס. ממש כמו סימבה. הם ענקיים. הרעמה שלהם פשוט מטורפת. בא לי לקפוץ לתוך הרעמה שלהם. ההתרגשות שלי היא כל כך גדולה שאני לא יכולה לתאר אותה. כרגע אני מסתכלת על קבוצה של אריות, שני זכרים ולוויה. וזה פשוט מהמם. קודם היינו באגם עם ההיפופוטמים, שגם מאוד ריגש אותי, אבל להסתכל במשקפת, כאילו אני יכולה לגעת בהם, כל חלק בפנים שלהם, זה פשוט עוצר נשימה. הם באמת עוצרי נשימה. זה דבר שלדעתי צריך לחוות לפחות פעם בחיים. אין ספק. So leopards, lions, hippos. It was great to see them in nature, in their own habitats, where they live and eat and sleep. And all the just gazelle and zebras, thousands of animals moving around.
and don't afraid the cars we drive in, we can reach them almost 1 meter, almost touch them, and just standing and watching us and doesn't afraid from us. It was great experience in Guru Guru in Serengeti. I didn't believe that I will be here one day. I didn't believe that I will see them in nature. Until now I only saw them in zoos. So it was terrific. It was wow, great than life. And the company Topia was doing her best that we feel great and everything will be alright. And the driver was very professional, and he will arrange it, right? He was very professional. He stopped for every animal along that we wanted, trying to change the views, trying to move around it, that we can take pictures from all kinds of angles. It was, and we got also a private cameraman, you know, with us, that came with the Ethiopian company, and it was. Okay, this is fine. Let's move here. Under the trees, yes.